well. Arsenal. Arsenal. כן, לקבל את ברצלונה בימים אלה, זה בערך כמו להיכנס לזירה עם מייק טייסון כשהוא רעב. They have Messi, Neymar and Suarez, and I don't understand people that say, who's Messi, Neymar, like, really? Really? אחרי שב-2013 ו-14 הגרילה את ביירן בנוקאוט ואפה, בצפון לונדון יודעים שהפעם המשימה עוד יותר קשה. ברצלונה, who are you? We're gonna find out, we're gonna find out who they are on Tuesday! Pas que ce soit qu'il faille être un super philosophe pour le savoir et que le Barça est favori. נדמה שבתקשורת הבריטית אין איש שלוקח ברצינות אפשרות שארסנל עוברת את הלהקה מקטלון. אתר אחד המליץ להם להתפלל, אחר כתב שלשים את מרטסאקר מול סוארז, מסי ונאמר זו התעללות. Listen, Suarez, Neymar and the other fellow, right? כדי להמיס עוד קצת על הסטלבט, נזכרו בממלכה שסוארז סירב לעבור לארסנל ב-2013, אחרי שג'רארד המליץ לו לחכות להצעה מקבוצה טובה יותר. Our world is not perfect, and no team is perfect, but not far from it, Barcelona, I must say. הנה התעבור מסי! מסי כאן! מסי! הפעם האחרונה ששתי הקבוצות נפגשו הייתה בשמינית הגמר ב-2011. אז ברסה עברה והמשיכה עד הזכייה בגביע. ב-2006 הם נפגשו בגמר, ושוב קטלון יצאה לה. מסירה מצוינת, דבלטי! דבלטי! תירי אנרי ששיחק בשני הצדדים, וקפץ לבקר את הספרדים אתמול באימון, מאמין שארסנל צריכה בעיקר להתגונן, ולנסות לעקוץ את המכונה. זה אנחנו שעלינו לעשות, אבל בואו. Je sais que mon opinion va à l'encontre de tous les pronostics. ארסנל התקבע בתודעה כלוזרית הגדולה של הכדורגל האנגלי באירופה, ולא רק ביבש. גם על האי הביתי התותחנים לא ראו אליפות מאז 2004. בשעה שיריבותיה לצמרת השליחו מאות מיליוני פאונד, באמירויות נשארו בפלוס. It's the first time in my life that I had real money to spend. בשנים האחרונות השתנתה הגישה, וגם התותחנים התחילו לרשום צ'קים יפים, והכוכבים הגיעו. בינתיים זה הספיק רק לשני גביעים מקומיים. ארסן ונגר סוגר השנה 20 עונות כמאמן התותחני. בשעה שאלכס פרגוסון שט על ידי התהילה לעד, ונגר צריך עוד הישג אחד כדי לנסות ולעלות על הטיסה של הסקוט. אם יעבור את ברסה, בשביל ההיסטוריה זה יהיה אפילו יותר מלזכות בגביע. אז... Why not?